הרי הוא היה איש שהוא רצה להיות בזוגיות. באיזה זוגיות הוא רצה? הוא רצה להכיר מישהי, להיות בזוגיות. עכשיו, למה הוא רצה להיות בזוגיות? אמרו לו, מה רע לך בלי זוגיות? אז הוא אמר, כי בתוך זוגיות יש יותר מחויבות. נכון שאפשר שיהיה לי טוב בלי זוגיות, אבל הטוב האמיתי שמישהו באמת אוהב אותך, שמישהו באמת רוצה אותך, כל זה זה בתוך זוגיות. נכון? עכשיו בוא נחשב מיגה, בוא נסביר את זה טיפה יותר לעומק. כל בן אדם בעולם היה שמח שתהיה לו זוגיות. מה זאת אומרת? כל בן אדם בעולם מחפש שתהיה לו זוגיות עם המציאות. מה זה זוגיות עם המציאות? זאת אומרת, כל מה שאני רוצה המציאות נותנת לי, כאילו המציאות מרוצה ממני ב-100% ואני מרוצה ממנה ב-100%. יש מישהו שלא רוצה את זה? שאומר, אני רוצה שהמציאות תמיד תקבל את מה שאני עושה, ושכל מה שאני רוצה המציאות תיתן לי. בלי תנאים. יש מישהו שלא רוצה את זה? כל אחד רוצה את זה, מ-0, נכון? מ-0, מגיל 0, עד אינסוף. כל אחד רוצה להיות בזוגיות עם המציאות. בסוף, כשאתה נמצא בזוגיות עם מישהי, זה חלק מזה שאתה מנסה להשיג זוגיות כללית יותר עם המציאות. מה בן אדם מפנטז? מה הפנטזיה של... כל בן אדם יש לו בראש פנטזיה שאלוהים יתאהב בו ויגיד לו, יודע מה, כל מה שאתה רוצה אני אתן לך. הכל, בלי תנאים, בלי כלום. זה סוג של זוגיות. מה זה שאלה מזוגיות? מה זה זוגיות? שתהיה מישהי שתמיד תדאג לי ותאהב אותי, זה זוגיות, נכון? תקצין את זה יותר, אז אתה רוצה שכוח אחרי ישות אחרת תמלא לך חסרונות בלי שתצטרך לתת בתמורה בעיקרון. כי אתה תמיד יכול ללכת לקנות דברים תמורת משהו, לא, אבל אני רוצה שזה יהיה בלי תמורה. אז אם אנחנו מקצינים את זה ל-100%, אז מה אתה בעצם רוצה? אתה רוצה שישות עם יכולת אינסופית, כאילו אם יכולת לבחור רובת זוג עם יכולת מוגבלת, רובת זוג עם יכולת לא מוגבלת, מה אתה מעדיף? עדיף שתהיה בלי מוגבלת, נכון? זאת אומרת, אם יכולת להיות בזוגיות תיאורטית עם מישהי שהיא כל יכול, אתה עדיף להיות עם מישהי שהיא נכה? לא, עדיף לך מישהי שהיא כל יכול, נכון? אתה אומר, אולי אני לא יכול להשיג אותה, אבל אם מישהי כל יכול יכלה לרצות אותך, אתה מעדיף. זאת אומרת, בעולם אידיאלי, שאתה רוצה זוגיות, אתה בעצם מעדיף שתהיה ישות, שהיא כל יכולה, ושהיא תמיד תעשה לך טוב. אין בעיה שגם אתה תאהב את הישות הזאת, אבל אתה מצפה שתהיה ישות שהיא כל יכול, שתאהב אותך בלי תנאים. כי אם זה עם תנאים, אז זה לא נתן כלום. כי תמיד אתה יכול לתת עם תנאים, אתה לא צריך בזוגיות בשביל זה. אתה אומר, לא, אני רוצה את הזוגיות בשביל הרכיב של הבלי תנאים. זה נכון, זאת אומרת שבמהות כל אחד מחפש זוגיות בתת מודע, כל אחד מחפש זוגיות אידיאלית עם המציאות. שבעם כל יקר צומחה, זה האידיאל, נכון? זה הגיוני? הבנת שזה נוגע לכל אחד? שמי שאומר, אני רוצה זוגיות, הוא בעצם מתכוון להגיד, אני רוצה מישהו שאהב אותי גם כשיהיה לי רע. זה כמו להגיד, אני רוצה שהמציאות תהיה טובה עליי גם כשאני לא אעמוד בסטנדרטים שלה. כאילו שאני אחיה גם אם אני לא אוכל, שיהיה לי כסף גם אני לא אעבוד, שאני בריא גם אני אלך יחף, כל מיני כאלה. מי לא רוצה? כל אחד רוצה, נכון? זה זוגיות עם המציאות. עכשיו, האם המחשבה שאומרת שאם תהיה בזוגיות, יהיה לך יותר טוב? היא אמת המחשבה הזאת? אז בואו נבדוק את זה. בהנחה שזוגיות, אז ככה, אם אתה תהיה בזוגיות רעה, לא בהכרח שיהיה לך יותר טוב, אבל אם תהיה בזוגיות טובה, שמה זה זוגיות טובה? נגיד שמישהו אוהב אותך בלי תנאים, רק כמה שאתה רוצה, לא יותר מדי, אבל בלי תנאים אוהב אותך, זה טוב. נניח שזוגיות טובה זה שמישהי אוהבת אותך, כמה שאתה רוצה, לא טיפה יותר, לא טיפה פחות. זה טוב או רע? זה טוב, נכון? אבל תניח שם ציוד, תגיד, כל מה שאתה רוצה אני נותנת לך, אבל אם תבקש שלא, אז לא. מה רע בזה, נכון? זה, איך יכול להיות שיהיה בזה רע? זאת אומרת, שזה הגיוני לשאוף לזוגיות טובה. זאת אומרת, אם אתה אומר, זוגיות טובה זה שאני מקבל אהבה בדיוק במינון שאני רוצה, אז זה מצוין. זאת אומרת, המחשבה שאומרת, בוא נהיה בזוגיות, בוא נשאף להגיע לזוגיות טובה, כי אז יהיה לי מאוד מאוד טוב. היא אמת, היא הגיונית, כל אחד רוצה כזה דבר, אין מישהו שלא רוצה כזה דבר. כל אלה שלא רוצים זוגיות, זה בגלל שהם חושבים שהם יהיו בזוגיות לא טובה. ראיתי מישהו אומר, אני לא רוצה זוגיות. נשאל אותו, למה אתה לא רוצה זוגיות? אז נגיד, כי בזוגיות ככה וככה. אוקיי, ואם היית בזוגיות מקבל גם את זה, לא היית רוצה זוגיות טוב. אם ככה, אז אני לוקח זוגיות. זאת אומרת שאתה חושב שאם תהיה בזוגיות, תהיה לך לא טוב.
אבל אם היית יודע שבזוגיות תקבל את כל מה שאתה רוצה, בלי שום חיסרון, רק יתרונות. מה אתה לא רוצה? אתה רוצה, זאת אומרת, אין מישהו שלא רוצה זוגיות, יש מישהו שלא רוצה זוגיות, מה שנקרא זוגיות, מה שקוראים לזה זוגיות, כי הוא חושב שזה לא טוב לו. אבל כל אחד רוצה זוגיות. בהנחה שאין משהו אחר, יותר טוב? לא יכול להיות משהו יותר טוב בזוגיות טובה. בוא נסביר לך עוד פעם. עכשיו שואלים מישהו, אתה רוצה זוגיות? הוא אומר לא. למה אתה לא רוצה זוגיות? כי אני לא רוצה להתחייב. אוקיי, ואם הוא נותנים לך אפשרות, אוקיי, ולמה? ואם היית רוצה להתחייב? יש יתרונות בזוגיות? הוא אומר כן. מה היתרונות? שם מישהו דואג לי, נגיד. סבבה. ואם עכשיו אנחנו נותנים לך זוגיות שבה מישהו דואג לך, ואתה לא צריך להתחייב? אז זה טובי, אין בעיה. זאת אומרת, כל אחד רוצה זוגיות, רק הוא חושב שמה שקוראים לזה זוגיות זה לא יהיה טוב לו. ואז יהיה לו בעצם, תהיה לו בעצם זוגיות רעה. אני יכול לקבל לא מהזוגיות, מדבר אחר. את הדברים הטובים. עדיף לך שלא תהיה תלוי בכלום, עדיף לך שתהיה אלוהים בעצמך. אני אומר, אבל בגדול, אם ייתנו לך כל מה שאתה רוצה, מה, לא תיקח? תיקח. מה הפואנט פה? המהות היא שהמחשבה שאומרת זוגיות זה דבר טוב, זוגיות טובה היא דבר טוב, היא אמת. עד כאן זה אמת. ולהגיד, אני חושב שבזוגיות אני אקבל יותר מחויבות, באופן יחסי עבוד יותר בתנאים, זה גם אמת, הכל אמת. ובשורש של זה, המחשבה שאומרת, אני רוצה להיות בזוגיות עם המציאות, אני רוצה שהכל יהיה כרצוני, אז אתה מדמיין, וואו, אם הכל יהיה כרצוני, איזה חיים יפים זה יהיה. זאת מחשבה טובה. יש הרבה אנשים שכשהם חולמים חלום, בפרט ילדים, מה הם עושים? הם חולמים שהכל כרצונם. הם חולמים חלום ובחלום הם עושים שהכל קורה מה שהם רוצים. יש להם כוחות על, וכל מיני דברים כאלה. מה המהות של יש לי כוחות על? המהות זה אני, כל מה שאני רוצה קורה, נכון? עוד עכשיו הוכחנו שזוגיות טובה זה דבר טוב. לחשוב את זה זה הגיוני. נכון. אבל לא דיברנו על זה, משפט היה בהתחלה, האם המחשב ההגיונית זה כשאני רוצה להיות בגלל המחויבים שלה. זה לא מפתיע. כן, זה הגיוני. לא, עוד פעם, לא, בהנחה שהיא טובה, ושאתה מקבל במחויבות בלי תנאים, זה מחשבה נכונה. בהנחה הזאת, כן. הבעיה היא אחרת. זה שאנשים קמים בבוקר ומחפשים זוגיות, זאת מחשבה הגיונית. עכשיו תקשיב טוב עד הסוף את המהות של העניין. לא בגלל. זה שבן אדם קם בבוקר ואומר שלום, אני מחפש זוגיות, זאת מחשבה, עם המציאות, עם עצמי, יש נגיד זוגיות עסקית. מה זה זוגיות עסקית? אומר, אני רוצה שיהיה לי איזה עסק, שהעסק יעשה לי מאוד טוב, שהוא ייתן לי כסף בלי תנאים, ושאני, ושהוא גם כל מה שאני עושה, הוא יקבל את זה. כאילו, שיקבל אותי איך שאני, ושייתן לי כסף בלי תנאים. זה מחשבה נכונה. זאת מחשבה נכונה. אוקיי? לא מציא אותי. השאיפה לזה היא נכונה. השאיפה, זה שאתה שואף, שיהיה לך עסק, שהוא יהיה מושלם, שיהיה לך כסף בלי שאתה צריך לעבוד, זה מושלם. יש תומר, אני רוצה זוגיות, מושלם, הכל מושלם. עכשיו, רוב האנשים מחפשים זוגיות בצורה כזו או אחרת. ואם לא דרך זוגיות, אז דרך משהו אחר. המחשבה עצמה נכונה. איפה הבעיה? או, הבעיה בדרך להשיג את זה, זאת הבעיה. השאלה מה הדרך להשיג את זה? השאלה מה הדרך להשיג את זה? מה זאת אומרת? בוא נלך כפשוטו. בן אדם שהוא ממש רוצה זוגיות. כפשוטו, אוקיי? אז מה הוא עושה? הוא תופס מישהי ברחוב, אומר לה, תקשיבי, אני חייב להיות בזוגיות, אני רוצה להיות בזוגיות. מה הסיכוי שהוא ימצא זוגיות? עם מישהי בגלל שהוא ממש רוצה זוגיות. כאילו הוא אומר לה, תראה, אני ממש רוצה זוגיות, אני חייב זוגיות, בוא נהיה בזוגיות, רוצה זוגיות. מה הסיכוי שהוא ימצא מישהי ש... תגיד לו, יודע מה, יאללה, בוא נהיה בזוגיות. בוא נלך יותר מזה. נגיד שמישהי, ואז היא אומרת לו, למה אתה רוצה זוגיות? ואז הוא אומר, כי אני רוצה שמישהי תאהב אותי בלי תנאים, ואני רוצה שמישהי תהיה איתי גם אם אני אעצבן אותה, וזה מה שהוא רוצה. במהות של הזוגיות אתה מחפש משהו שמישהו יסבול אותך, גם שלא תהיה בסדר, כי אם אתה תמיד בסדר, אתה לא צריך זוגיות, תמיד יאהבו אותך. אז אתה אומר לו, אני מחפש אותו דבר גם המציאות. אם אתה תמיד, אם נגיד כל מה שאתה רוצה, אתה תעשה את מה שצריך כדי להשיג את זה, אז אתה לא צריך שאלוהים יאהב אותך. אתה אומר לי, מה החוקים? אני תמיד עומד בחוקים, אני מקבל את מה שאני רוצה. בן אדם רוצה שאלוהים יאהב אותו בלי תנאים, ברגע שהוא יודע,
שהוא לא עומד בתנאים, אומר, תראה, לא בדיוק, אבל אני לא בדיוק שמרתי לבריאות, אני רוצה בריא בכל זאת. פה מתחיל, האם אני בזוגיות או לא בזוגיות עם המציאות, כי אם אתה עומד בחוקים, אתה לא צריך שאלוהים אוהב אותך אקסטרה. המציאות אוהבת אותך, יש חוקים, תעמוד. אז אם אני אלך ברחוב ואגיד למישהי שלום, אני מחפש זוגיות כי אני רוצה שמישהי תאהב אותי בלי תנאים, גם אני אראה אליה. מה הסיכוי שבאדם כזה ימצא זוגיות? תשובה? גבוה מאוד. אתה, לך אין סיכוי כי פה חסר משהו, אבל בוא נסביר לך למה סיכוי גבוה. אמרנו בפשוטו, בוא נגמר, נכון? בפשוטו סיכוי גבוה מאוד. מה שאתה לא יודע, זה שהייתה בחורה. וזה היה בתקופת השואה. והיא הייתה צריכה מישהו שישמור עליה, מהנאצים. ואז היא אמרה, מי שרוצה זוגיות, יאללה, תביא. וזה נקרא בפשוטו. אתה רוצה להקשיב? זה לא פשוטו. אתה רוצה להקשיב? אני מסביר לך, ואז היא אמרה, מי שרוצה להיות בזוגיות, נהיה איתו בזוגיות. העיקר שמישהו כבר יהיה איתי בזוגיות. עכשיו, מה שעוד בסיפור לא מסופר, זה שהיא לפניך פגשה חמישה גברים, היא ממש רצתה זוגיות גם היא. כי היה לה ממש הרבה בעיות, והיא אמרה, אני צריכה עם מישהו בזוגיות, כדי שאם יבוא מוצא לפועל, שיקחו את הרכוש שלו. מה שלא סופר בסיפור, זה שלפעמים ממש רצתה זוגיות יותר מהבחור שרצה את הזוגיות, והיא הלכה ברחוב, גם היא הלכה ברחוב, צירוף מקרים, גם היא הלכה ברחוב, אמרה מישהו, אני רוצה להיות בזוגיות שיהיו איתי כדי שאהבו אותי, תהיה בזוגיות שאהבו אותי, ועשרה גברים אמרו לה לא. ואז היא הלכה לעוד עשרה גברים וגם הם אמרו לה לא, ואז היא מצאה מישהו שממש רצה זוגיות, אמרה לו, יאללה, בוא אני רוצה אותך, אתה רוצה זוגיות, בוא נתפוס אותך. אוקיי? עכשיו, מה זה אומר בעצם? זה אומר שכשאתה תבוא בגישה שאתה רוצה לקבל משהו, יש סיכוי גבוה שאתה תקבל, אבל אתה תקבל כנראה משהו שאתה לא רוצה לקבל, כי אתה כנראה לא תרצה מישהי שהיא מאוד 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 רוצה זוגיות, כי היא ממש מתוסבכת והיא ממש חייבת שאוהבו אותה, אף אחד לא רוצה אותה חוץ ממך, לכן היא רוצה אותך למרות שאתה ממש רוצה אותה. זאת אומרת, אם אתה בא ממקום של אני רוצה לקבל, במקום הדומיננטי שבך, החזק הוא אני רוצה לקבל, אתה יכול להשיג זוגיות עם מישהי שמוכנה לקבל אותך למרות שאתה מתעסק במה שאתה רוצה לקבל ממנה ולא מה שאתה רוצה לתת לה, אבל כנראה שיש לה מצבה כנראה יותר קשה משלך ואתה כנראה לא תרצה אותה, נכון? בדיוק כמו שמישהי נורמלית כנראה לא תרצה אותך, נכון? עכשיו אותו דבר לגבי המציאות. רגע, אז בוא נחזור פה לגבי זוגיות רגילה. אז מה זה בעצם אומר? שאם אתה תעשה הפוך, ואתה תגיד, אני לא רוצה שאף אחד תאהב אותי, לא רוצה כלום, אף אחד לא רוצה שום דבר, אני רוצה רק ההפך. מה זה אומר? שנגיד מי שהיא רוצה זוגיות, מה היא רוצה? היא רוצה, במהות של מה שהיא רוצה, זה שמישהו אוהב אותה למרות שגיליון. אז הוא אומר, אני עכשיו מחפש רק לתת. הוא הולך ברחוב ואומר, מי רוצה שאני אתן לה אהבה אינסופית בלי תנאים? מה הסיכוי שימצא זוגיות? שימצא מישהו שתגיד לו, כן, אני אוהבת אותך, אני רוצה אותך, בוא תישאר איתי, תהיה שלי לנצח. הפוך, נכון? הפוך. הפוך במובן החיובי. אתה תמצא זוגיות בככה, נכון? זאת אומרת שאם אתה תתמקד מה שאתה רוצה לקבל, עכשיו בוא נלך לגבי עסק. אם אתה אומר, אני רוצה להקים עסק, שיכניס לי הרבה כסף בלי לעבוד. אתה מתמקד בשני דברים, בזה שאתה לא רוצה לעבוד, בזה שאתה רוצה שהוא יכניס הרבה כסף. מה הסיכוי שזה יקרה? לא הולך לקרות. נכון? יפה, אבל אם אתה תעשה הפוך, תגיד, מה העסק רוצה? שאני אעבוד. סבבה, אני עכשיו מחפש עסק שאני אעבוד בו כמה שיותר. עכשיו, למה שתעבוד בו כמה? ושלא ייתן לי כסף בכלל. שמה זה בעצם אומר? איזה עסק אתה תעבוד בו כמה שיותר בלי שאתה תעבוד כסף בכלל? עסק שאתה אוהב אותו. אם יש משהו שאתה אוהב אותו, אתה לדוגמה נגיד אוהב לצייר. אתה תגיד, אני מחפש עסק שאני אעבוד בו כמה שיותר בלי שהוא מביא לי כסף. אז אתה תיקח משהו שאתה ממש אוהב אותו, ואתה תעשה אותו מהבוקר עד הערב. מה הסיכוי שבמקרה כזה לא תרוויח בסוף כסף? כנראה שבסוף תרוויח כסף, כי אם אתה לוקח משהו שאתה ממש אוהב אותו, ואתה תעשה אותו ותעשה אותו ותעשה אותו בלי להסתכל על הכסף, זה בסוף יהיה כל כך טוב, שאין אפשרות שלא תרוויח מזה כסף. כאילו, בסוף תרוויח מזה כסף. בסדר? הכל באופן יחסי. עכשיו,
עכשיו, זאת אומרת שהשאלה אם התעסקת בלקבל או בלתת. עכשיו, בוא נתעסק לדוגמה, נגיד לגבי המציאות. ואני אומר, אני רוצה שהכל יהיה כרצוני. וואלה, איך חשבת על הפטנט הזה? אתה רוצה עסק בלי לעבוד? גאוני. אתה רוצה מישהו שאוהב אותך בלי שתתאמץ? גאוני. איך עלית על כזה מחשבה? זה גאונות. השורש של הגאונות הזאת הוא במחשבה, אני רוצה שהמציאות תמיד תהיה כרצוני בלי להתאמץ. מה אתה רוצה להיות? אלוהים? אני רוצה. מה זה אלוהים? שהכל כרצונו, בלי שהוא מתאמץ. אומר, ויאמר אלוהים יהיה אור ויהיה אור. ככה זה. אמרנו, אפילו בלי שהיה שמש. הוא רצה אור, היה אור בלי שמש. אומרים, איך אלוהים עשה אור בלי שמש? הוא עשה אור אלוהים, הוא יכול לעשות הכל, נכון? אחר כך הוא רצה את השמש, עשה אותה בלי קשר לאור. כאילו עשה את האור בלי קשר לשמש, שמש בלי קשר לאור. בקיצור, אתה רוצה להיות אלוהים. רק השאלה היא, מה הסיכוי שזה יקרה? שהכל יהיה כרצונך, אתה אומר, אני רוצה, אתה בא למציאות, אתה אומר, אני רוצה לנצל אותך. אני רוצה שתעשי כל מה שאני רוצה, ואני לא אתן כלום. למה שזה יקרה? אתה צריך לעשות הפוך. להגיד למציאות, אני עכשיו רוצה למצוא דרך, שלא משנה מה קורה, אני אוהב את המציאות. תעשה בדיוק הפוך. ואז אולי בסוף תקבל, שלא משנה מה אתה רוצה, אתה מקבל. זה בדיוק הפוך. אז מה זה בעצם אומר? זה אומר שהמחשבה שאומרת אני רוצה זוגיות שבה אני אקבל, יהיו מחויבים כלפיי, המציאות תהיה מחויבת כלפיי, העסק יהיה מחויב כלפיי, הבריאות שלי תהיה, הגוף שלי יהיה מחויב כלפיי, זאת מחשבה נכונה, עיקרית. היא מחשבה נכונה והגיונית. השאלה היא מה הדרך להשיג את זה, זאת השאלה. זאת השאלה. וכמובן שכל האנשים רוצים, יש משפט שאני לא זוכר בשנייה הזאת מי אמר אותו, אבל אומר ככה, כולם רוצים, אומר את זה באנגלית, Everybody wants to be a bodybuilder, but nobody wants to lift heavy weights, מרק קולמן. אוקיי, מה אמר? כולם רוצים... רוני קולמן, אחד מהם. כל מה משהו. עכשיו, בקיצור, מה המהות? כולם רוצים להיות בדי בילדרים, אבל אף אחד לא מוכן להרים משקלים כבדים, אף אחד לא מוכן להתאמץ לקרוא על עצמו בשביל זה. כולם רוצים להיראות טוב, רק אף אחד לא מוכן להתאמץ בשביל זה. עכשיו, מה זה בעצם אומר? מה זה אומר? זה אומר שכולם רוצים להשיג זוגיות טובה. אבל, אם אנחנו הולכים עכשיו על הרובריקה של זוגיות, בוא נתחיל מעסק. כולם רוצים עסק טוב, אבל רוב העסקים נסגרים. איך זה יכול להיות? מלא אנשים שכירים מדמיינים שהם יקימו עסק והם יהיו הבוסים של עצמם, והם ירוויחו, והם יעשו, זה מלא אנשים. כל שנה נפתחים הרבה מאוד עסקים, אבל נגיד 95% מהעסקים נגיד נסגרים, לא שורדים. איך זה יכול להיות? מה ההיגיון בזה? כי רוב האנשים באים בגישה שמה שהם רוצים לקבל, לא שמה שהם רוצים לתת. הוא אומר, אני עכשיו רוצה עסק שירוויח לי כמה שיותר כסף וכמה שפחות לעבוד. אז הוא גם מתנהל ככה. מה זה אומר? הוא מרוויח טיפה כסף, הוא מבזבז אותו, הוא לא משקיע בעסק, הוא מנסה לנצל את העסק, הוא מנסה לסחוט אותו. אין לו עצבים להתאמץ, אין לזה, הוא כאילו עושה טובה שהוא עובד בעסק, הוא מצפה שעסק יפרנס אותו. סבבה, רוב העסקים לא מצליחים. אבל כמה אנשים שיש להם תחביב ושאומרים, אני אוהב את העסק הזה ואני אעבוד בו גם אם הוא לא יצליח וגם אם זה, והם עושים את זה ולחיים כמה מהם לא מצליחים. אלה שמצליחים, זה רובם היו כאלה. רוב אלה שהצליחו, שהקימו סטארט-אפ, נגיד איפה זה בדרך כלל? בסטארט-אפים. שנגיד בן אדם עובד בלי כסף בכלל, הוא עושה את זה הרבה מאוד פעמים, הוא אפילו עובד בשתי עבודות, עובד בעבודה הזאת כדי שיהיה לו כסף לעבוד בסטארט-אפ שלו, ואז בסוף הוא עושה המון המון כסף. ככה זה עובד. בן אדם שהסטארט-אפ שלו, לא שהוא שכיר בסטארט-אפ. בגלל שאהבת את הדבר, האמנת בו, השקעת בו לא משנה מה, קצרת את הפירות, אבל התעסקת בלתת, לא בלקבל. אותו דבר נגיד לגבי זוגיות. נגיד שיש בן אדם שאומר, אני רוצה זוגיות, אז מה רוב האנשים עושים? הם מתעסקים ברצון לקבל. לא ברצון לתת. ואז מה שהם עושים, הם מוצאים איזה קורבן לצורך העניין, שהוא השם לא פחות מהם, כאילו הוא קורבן, אבל הוא לא בהכרח באמת קורבן, כי הוא נכנס לקורבנות הזאת, הוא השם בכך. ואז הם מוצאים איזה מישהו
שרע לו, כמו שרע להם, רק בצורה אחרת, אז הוא לא תקשיב. וואלה, בוא נעשה טוב אחד לשני, נגיד ככה. ואז מהר מאוד זה מתחיל לעבור לפסים של, עכשיו בוא נתחיל לחלוב את הזוגיות. אתה לא אוהב אותי מספיק, את לא אוהבת אותי מספיק, אתה לא מדבר איתי, את לא מדברת איתי, את לא רוצה אותי, את לא רוצה, כן רוצה אותי. שם הוא מתחיל לנצל את הבן אדם השני. הוא, יש לו משימות מה הוא צריך, והוא מתחיל להשיג את זה דרך הבן אדם השני, הוא מתחיל להשתמש בבן אדם השני, אני צריך שיביאו לי את זה ואת זה ואת זה, וזה מתחיל להתעסק בלקבל, לא בלתת. ואז זה יחרב. למה? כי זוגיות טובה בסופו של דבר היא תוצאה של משהו אחר. האם יכול להיות בן אדם שילך לאכול במסעדה, זה יכול להיות? יכול להיות או לא? האם יכול להיות שבן אדם יאכל רק במסעדה אחת? יכול להיות. איך זה יכול להיות? איך זה קרה? הוא אוכל בהרבה מסעדות, ואז הוא מוצא מסעדה אחת, והוא אוהב את המסעדה הזאת, ואז הוא אוכל תמיד במסעדה הזאת. בקיצור, הוא מצא, הוא הלך למלא מסעדות, היה במסעדה אחת, חשב שזאת המסעדה הכי טובה, והוא אוכל רק במסעדה אחת. עכשיו, האם המסעדה האחת שהוא אוכל בה, אמרה לו, אתה חייב לאכול פה? לא. האם אימו עליו אל תאכל במקום אחר? לא. האם התלוננו עליו למה הוא אוכל במקום אחר? לא. ולמרות זאת, הוא אוכל רק במסעדה הזאת. איך זה יכול להיות? הוא מחויב כלפי המסעדה מרצון. הוא התחייב מרצון כלפי המסעדה. יכול להיות כזה דבר? יכול להיות. יש אנשים שמחויבים למשהו, בלי שהמשהו חייב אותם לכך. יש בן אדם, נגיד, שמרגיש, אומר, אני חייב כל יום זה וזה לשחק כדורסל. והוא חייב את זה, נגיד, הוא אומר, אני חייב לראות משחקי כדורגל, חייב, לא משנה מה, הוא רואה את המשחק, מוסר את נפשו לראות את המשחק. האם מישהו באיזשהו שלב אמר לו, תקשיב, אתה רוצה לראות את המשחק? אתה חייב להתחייב שעכשיו כל חייך תראה את המשחק? לא, זה לא קרה אף פעם, אז איך יכול להיות שהוא התחייב? אומרת, הוא מרגיש מחויב, הוא מתאמץ להשיג את המשחק בלי שהם ביקשו ממנו להתחייב. איך זה יכול להיות? יכול להיות, כי זה היה כל כך טוב שהוא התחייב לזה. בהתחלה היו לו 10 תחביבים, ולאט לאט הוא הצטמצמו עד שהתחביב היחיד שלו לראות כדורגל. זה משהו שקרה מעצמו. זאת אומרת, שיש אפשרות שמישהו יתחייב למשהו, אבל זה אמור לקרות מעצמו כי המשהו הזה מאוד מאוד טוב למישהו שמתחייב אליו. ולכן, אם אתה רוצה שיתחייבו אליך, באמת, בלי לנצל אף אחד, אתה צריך להיות מאוד מאוד טוב. ואז מה אומר בן אדם ששומע את זה? אומר, כן, אבל מה, אני יכול להיות כל כך טוב? לא יודע, מה אתה חושב שאתה יכול להיות כל כך טוב שאתה תפגוש מישהי שאתה תגיד לה, תהי מי שאת רוצה ועדיין תרצה להביא איתך ורק איתך? תגיד לה, מי שאת רוצה תלכי, הכל סבבה, אתה יכול לעזוב אותי בכל רגע נתון, אני ממשיך לאהוב אותך בלי תנאים, ובכל זאת היא תאהב אותך ורק אותך, יכול להיות כזה דבר? אני אומר, לא, למה שזה יקרה, למה שמישהי תרצה אותי ורק אותי? אז מה האמת? שזה נכון. כאילו, זאת אומרת, אם אתה חושב שאתה לא יכול להיות כל כך טוב, אז סבבה. אז מה אתה רוצה? שהיא תהיה לך גם כשלא טוב לה? אז מה אתה בעצם אומר? שאתה רוצה שהיא תהיה לך גם כשלא טוב לה? יש לך אפשרות, אתה יכול לתפוס מישהי, לכלוא אותה, לשים אותה במרתף, ולשים שם כמה בובות, ולהגיד, אתה יכול להיות עם איזה בובה שאתה רוצה, בסופו של דבר היא צריכה אותך, נגיד. עכשיו, אתה לא מתכנן לחטוף אף אחד, אתה לא מתכנן לאנוס מישהי ולהגיד, אוהבת אותי, יש כאלה שהם הפוך, הוא אומר, אני אנוס את הבחורה ואני אגיד שאוהבת אותי. יש הרבה אנסים, בדרך כלל הם חושבים ככה, הוא אומר, אני אנוס, אגיד שאוהבת אותי. אבל בהנחה שאתה לא חושב ככה, אתה אומר, לא, מה פתאום, אני לא אנס, אני לא בן אדם שיאנוס מישהי ואגיד שאוהבת אותי, זה ברור שאתה לא כזה. אז מה אתה מצפה? למה שהיא תהיה איתך ורק איתך? אוקיי, ואז מה אתה? אתה לא כזה אנס, אז מה אתה? אתה לא כזה מניאק, אז מה אתה? אתה בן אדם, אומר, לא, היא תהיה איתי מתוך אהבה. אוקיי, אז למה בעצם היא איתך? כי אתה כל כך טוב? או כי אתם בזוגיות ויש לכם ילדים, או יש לכם משכנתא משותפת, או כל מיני כאלה, למה היא איתך בעצם? אז מה שקורה זה ככה, בן אדם אומר, תראה, אני לא רוצה להיות אנס, לא רוצה לאנוס אף אחד ועוד לשקר את עצמי שאוהבת אותי, כי היא לא באמת אוהבת אותי. כי דרך אגב, גם אתה יכול לעשות סקס עם בובה ולהגיד, הבובה אוהבת אותי, אבל אתה אומר, זה לא אמיתי, לא אומר, זה רק בובה. סבבה, אבל זאת אומרת שלכן, למה אנס אונס מישהי ולא עושה סקס עם בובה? כי הוא אומר, לא, אם זה מישהי, יותר קל לו לשקר את עצמו שהיא אוהבת אותו. כי אם זה בובה, יותר קשה לו לשקר את עצמו שאוהבת אותו.
אבל עדיין היא בובה שלך, כי אם אתה מאיים עליה והיא עושה לך סקס, אז היא עדיין בובה שלך לצורך העניין. אז כאילו, אבל זה יותר, יותר דומה לבן אדם. אז מה אמרתי? אני לא אנס. אוקיי, סבבה. אבל, אז למה שמישהי תהיה איתך ורק? אתה רוצה שמישהי תהיה איתך ורק איתך? כן. אז למה שתהיה איתך ורק איתך? אם אתה לא אנס, למה שתהיה איתך ורק איתך? איזה היגיון יש בזה? אבל אתה לא כל כך טוב. אז למה שמישהי תרצה לאהוב רק אותך? אז מה הבן אומר? לא, היא תאהב רק אותי כי אנחנו נתחתן ונביא ילדים וניקח משכנתא משותפת, נסתבך בחובות, ואז יהיה לה הרבה הרבה יותר קשה לעזוב אותי. עכשיו זאת חשיבה שהיא גם חשיבה נכונה. זאת חשיבה, עד כאן זה נכון, אתה אומר, מה נעשה? נסבך אותה בעלילה. נתפוס מישהי, נשים לה אזיק בצורה של טבעת, אחר כך נביא עוד כמה אזיקים בצורה של ילדים, ונשים, ניקח גם חובות ביחד, נקרא לזה משכנתא, ונעשה עוד כל מיני בלגן, ואז יהיה לה מאוד מאוד קשה לעזוב אותי. אז זה, מצאנו קומבינה. מה הקומבינה? אתה יכול לתת טיפה בהתחלה, כדי שהסכימו להסתבך איתך בעלילה. ואז אתה אחר כך שם ישר אזיקים, תופס עם האזיקים, נכון? ואז אי אפשר לברוח. זאת אומרת, עכשיו גם חברתית זה מקובל, אני לא אנס אף אחד. חברתית זה מקובל, אני בסדר, חברתית אני לא אנס. וזה שהיא איתי, זה אהבת אותי. אהבת אותי, נכון? וזאת חשיבה נכונה. רק מה אתה שוכח? שאת האזיקים אתה גם שמת על עצמך, לא רק אלה שמת אזיקים. אתה עכשיו תופס פושע ברחוב, אתה לא רוצה שהפושע יברח, אתה שם אזיק עליו ועליך.